תולדות נוח, נוח, איש צדיק, תמים היה בדורותיו בית האלוהים, ידלך נוח, ויולד נוח, שלושה בנים את שם, את חם ואת יפת, ותשחד הארץ לפני האלוהים, ותמלא הארץ חמס, ויער אלוהים את הארץ, והנה נשחטה, כי השחית כל בשר, את דרכו על הארץ, ויאמר אלוהים לנוח, קץ כל בשר, בא לפניי, כי מלא הארץ חמס מפניהם, והנה נמשחיתם את הארץ, תעשה לך תיבת עצי גופר, כי אם תעשה את התיבה, וחפרת אותה מבית ומחוץ, בכופר, וזה אשר תעשה אותה שלוש מאות אמה אורך התיבה, 50 אמה רוחבה. ושלושים אמה קומתה.